עכשיו לתופעה חדשה, ישראלים ותיקים ויהודים בעולם, קצתם בני 70-80, שלא עברו ברית מילה מסיבה כלשהי, מבקשים לעשות זאת עכשיו. ארגון ברית יוסף יצחק, המטפל בכך, מוסר על יותר מ-20,000 פניות מישראל ומרחבי תבל. אורי רווח. עכשיו זה לא רק עולים חדשים שעושים את זה. הביקוש לברית מילה מגיע גם מצד ישראלים ותיקים, בגיל 60, 70 ואפילו 80. וציוונו להיכנס בבריתו של אברהם. בבריתו של אברהם. אבינו. ארגון ברית יוסף יצחק משגר את מועליו בהתנדבות לכל מקום. מערי ההימלאיה והודו במזרח, ועד ליאל הגומרה שליד מרוקו במערב. שחיינו וקיימנו וקיימנו וקיימנו. הנה יוחאי גוטמן, בן 83 מקיבוץ דוברה, שעבר לפני שנתיים ברית מילה. הוריו לא עשו לו ברית מסיבות רפואיות. גוטמן התעורר אחרי שיחה אקראית עם אחת מחברות הקיבוץ. רציתי לראות יהודי שלם. והרגשתי לא בנוח. רובה דרובה מאלה שדיברנו איתם, שרוצים לבוא לעשות ברית מילה, אמרו למה מעכב אותם, זה הפחד. אבל ברגע שמתברר להם שזה סך הכל מדובר על תהליך מאוד קצר, ושאין אחריו שום כאבים, אז זה מביא אותם לעשות את הברית מילה. עד היום ערך ארגון ברית יוסף יצחק יותר מ-20,000 בריתות, בארץ ובחוץ לארץ. בארגון ממתינים לאלפים, שעל פי מידע שבידם עדיין לא נימוד. צילומים? מחלק קטן מהמקומות הרבים וחלקם החדשים בעולם שהארגון בעזרת השם יתברך ביצע השנה בריתות מילה. בסייעתא דשמיא, פעמים רבות, הארגון מבצע בריתות מילה בו זמנית בארצות ומקומות שונים ברחבי העולם. בג' חשוון שנה זו, התשס"ד, ביום ההילולה ה-152 לרוז'ינר הקדוש, איך שהגענו לציון הקדוש בסדיגורה, הרב קופמנסקי קרא לנו לבוא מיד לערוך בריתות מילה לשני אחים.
במעשה שמימי, כמו אצל הבעל שם טוב הקדוש, למעשה היינו צריכים לטוס למקום אחר. ופתאום משמיים שינו לנו את הנסיעה לפלורידה, שם פגש יעקב טוויל את היהודי מארגנטינה שדיבר ספרדית וטרם נימול, ובעזרת השם יתברך הוא שכנעו לעשות הברית. לא יאומן כי יסופר. Estoy muy contento de poder haber cumplido con el primer precepto. Y estoy muy contento. הגענו למקום, זה היה בראשון באזור של הווילות הישנות שם, ופה אני ממש נדהמתי כשנכנסתי לחצר. אני רואה שבעל הבית מראה לנו לאן להיכנס, וזה אוטובוס. אוטובוס ככה עומד על הגלגלים, ועל ידו יש גם בלוני גז, רואים שזה אוטובוס של מגורים. אני נכנס בפנים, באמת, איפה שנהג, יש שם מין מטבחון כזה, ויש שולחן, ויש חדר שינה, וגם מהדלת האחורית יש כניסה לעוד חדר. כשנודע ליד לאחים שיש כזה דבר משמח, ברית מילה, אז הם מיד התקשרו לברית יוסף ויצחק, והם שלחו את המוהל מרדכי קופרמן, ואז אני פגשתי אותו שם. אבל בסופו של דבר ברוך השם הכל נגמר לשמחתנו בצורה מהירה וטובה, וכולם היו מרוצים ועשינו לחיים, ועוד הבוס מאז עד היום נשאר שם במקום. הגעתי לביקור לארץ ביום שישי אחרי חצות, והגעתי לרכס שועפאט לבקר אצל אבי לפני שבת, וביקשתי מידי שיזמין לי מונית לקחת אותי לשבת לכפר חב"ד. ביקשתי מאבא שלי אולי הוא יצא ויניח תפילין עם הישורת היהודים, או עם הנהג, אם הוא הניח תפילין. אמרתי, האם אין לך שם יהודי, אם לא נתנו לך שם יהודי? אמרתי, לא. אז מיד נחשתי שמשהו לא בסדר, שאלתי אותו, האמא יהודיה, כן, האמא יהודיה, והסבתא מגיע מהעיר גומל. העיר גומל זה היה העיר שסבא שלי, אבא שלי נולד שם, וסבא שלי היה שם מוהל, בזמן של סטלין, הוא היה מוהל במסתר שם, ועשה בריתו, זה היה נגד החוק אז, וזה היה מסילס נפש גדול. בינתיים שאלתי אותו, אם היה לו ברית, זה אמר לי שלא. שאלתי אותו, האם הוא מוכן לעשות את הברית? אמר לי שיש לו בעיה. בעיה של פנסה, שאלתי אותו בדיוק כמה הוא מרוויח, ואם אני נותן לו את הכסף שיחסר, הוא יעשה את הברית עולם, הוא יעשה את זה. אז מיד צלצלת לאבא שלי שהוא מכיר של יורן עמית, ובמשך של 5 דקות הוא היה בקשר איתי, וזה היה כבר ממש לפני שבת, ושאל אותו, האם הוא מוכן לעשות את הברית ביום ראשון? שאלתי אותו מיד, והוא אומר, כן. השארתי את הכסף ואת התפילין לאבא שלי שייתן לו, והוא הגיע ביום רביעי לקחת את זה,
ומאז התחיל כל יום להניח תפילין, ואמר בנגיע לכסף שאין כסף בעולם שיכולים לשלם לו על מה, על המצווה הזאת. ומאז עד היום אני רואה שהוא בא כל יום ללמוד בשיעור שעה אחד בבוקר, ללמוד עם אבי, יש פה כולל שהוא לומד ב-770 בדרך השיעור הפרט. כמעט 3 שנים אחרי שהשתתף בצוות שעשה את ברית המילה, רן נחמני בן 32 ואב לשלושה נוסע לבקר את הנימול שלו. יוכי גוטמן הוא קיבוצניק מדוברת שבעמק ישראל, בן 83. יותר מ-30 שנה הוא חי כאן, הוא מנהל אורח חיים לא דתי. התרגשות לראות אותך. כן, זה הדדי, הדדי. אחרי 2.5 שלא התראיין בכלל על החדר. בואו תיכנסו. מאוד מרגש. לראות אותך אחרי כמה, 3-4 שנים, לראות אותך ככה, זה ממש עכשיו מחזיר אותי, מחזיר אותי ככה אחורה. הכיפה אתה שם כל הזמן? כן. כל הזמן? לא. אז עדיף, נכון? עדיף כמו שאתה רגיל. כמו שאתה רגיל, בלי כיסוי. עדיף כמו שאתה. אז אני מוריד את זה. זה טבעי, אחי. גוטמן עדיין לא הספיק להקים משפחה והוא חי בגפו בדירה קטנה. בן 18 עלה מווינה שבאוסטריה, את רוב שנותיו עשה בענף החקלאות בקיבוץ. חלב כבשים, טיפל במטעים, עבד במשק, ברית מילה לא עשה. אבא ואימא שלו לא אהבו את הרעיון להכניס את בנם בבריתו של אברהם אבינו. אמי התנגדה לזה, מפני שבמשפחה שלי היה מקרה אחד של מוות תינוקות עקב ברית מילה. אמא שלך פחדה? שגם לך יקרה משהו? כן. היא לא רצתה להסתכן. ואבי כנראה הסכים לזה, לסירוב הזה. מתי בפעם הראשונה אתה יודע שלא עשו לך ברית מילה? אז זה היה בגיל 10 בערך. מי אמר לך? אני לא זוכר. כנראה שאמא או אבא. בגיל 10? כן. אולי כבר לפני זה. חשבת על זה? זה הפריע לך? לא, זה לא הפריע לי. אני לא ראיתי ילדים ערומים וגדלתי לבד על ידי אומנת ולא באתי למגע עם הבעיה הזאת בכלל. זה לא הטריד אותי. בגיל 40 חשב גוטמן לעשות את הברית, אבל לא מצא את הכתובת הנכונה. אחר חלפו השנים, והחלום כך נראה הלך והתרחק, עד שהוא כמעט שכח מזה. מה קרה פתאום שבגיל 40 אתה חושב על זה? מה הנקודה שמפריע בכל זאת? אני התחלתי... רציתי לראות יהודי שלם. הרגשתי לא בנוח. פה, במשק, פניתי לרופא אחד ושאלתי אותו מה דעתו על זה שאני רוצה לעשות ברית מילה. אז הוא אמר לי, בשלילה ובשבילך זה במסגרת ההסתדרות זה לא בא בחשבון. הנושא עולה מחדש באחד הימים בשיחה עם המטפלת שושנה, חברת הקיבוץ. שיחה אקראית שמתחילה להוביל להגשמת חלומו של הקיבוץ מעמק יזרעאל. אנחנו תוך כדי טיפול גם משוחחים, והוא הרבה סיפר על עצמו, על החיים שלו הפרטיים, ותוך כדי זה סיפרתי לו סיפור על מקרה של תינוק שנפטר אחרי ברית מילה, ואז הוא ישר קפץ ואמר לי, את יודעת שגם אני לא עשיתי ברית.
ואני ככה הייתי במבוכה, לא הבנתי מאיפה זה בא, וטוב, אמרתי, טוב, ננסה דרך הרב ויצמן, רב של הפעולה. אני ככה בעלת תשובה בדרך, ואז הוא אמר לי שיש, כן, יש מקום כזה בירושלים שדואגים לאנשים מבוגרים שלא עשו ברית, ואמרתי לי בליבי, זה משהו דמיוני, זה נראה לי משהו, לא יכול להיות, שיכול להיות דבר כזה. זה לא היה משהו דמיוני. ארגון ברית יוסף יצחק, שרן נחמני חבר בו, עשה כמעט 22,000 בריתות. רכב של הארגון אוסף את הנימול מביתו אל המרפאה, ואחרי הברית מחזירים אותו הביתה, לא לפני סעודת מצווה שעושים לכבודו. הברית הזו כמה במספר? אתה יכול לספור? שלך? שלי אני לא סופר. כמו שאני לא סופר את העוונות, ככה אני לא סופר את המצוות. אבל אני יודע שזה משהו כמו מעל 21,000 שהארגון עשה. משהו כזה. אתה מתרגש כל פעם מחדש. וואה, מתרגש מאוד. מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר שכל ברית, הכל מתחיל מחדש. מה מניע מאחורי זה? מה מניע? אהבה לעם ישראל, אהבה לקדוש ברוך הוא, אהבה למצוות, למצווה הזאת, שזאת מצווה הכי גדולה שיש בתורה. לעשות את הקשר הראשון של היהודי עם הקדוש ברוך הוא, דבר גדול. זה מביא חיות גדולה. ברוך, ברוך. אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהחיינו. וקיימנו, והגיענו לזמן הזה. אמן, שיהיה שנכנסת לבריס, כן, להיכנס לתורה, לרוחה, למצוות, למעשים טובים. מזל טוב, אחרי הברית, מזל טוב. פרס דבליו, פרס דבליו. מזל טוב. תראה, לפי המוניטור לא ראיתי שיש פחד. אני, בדרך כלל הלחץ דם יורד אם יש פחד. לא ראיתי שיש פחד, אבל ראיתי התרגשות גדולה, נכון? אתה התרגשת. לא. התרגשת מהמאורע, אבל לא מהברית מילה. אני זוכר, לא אמרת כלום, לא דיברת. לא דיברת הרבה. פשוט עשית את זה... לא, אמרתי ברכה. כן, את הברכה, את הברכה. אבל לאחר הברכה, לא אמרת כלום. עשית את שלך, אחר כך ניגשת, כולם ניגשו אליך, אני זוכר שהייתה התרגשות גדולה מאוד. תשמע, אתה מאוד קרוב לברית מילה שעשה אברהם אבינו. לא רק את יוחי גוטמן הובילו לכיסא של אליהו הנביא. רבים מן העולים החדשים שלא נימולו ביום השמיני עושים עכשיו את הדרך הזאת. כל זאת בניתוח קצר, בידי קירוג, רופא מרדים וכמובן המוהל. ברוך הבא שתבחר הסקרו של הצלח הניס בבתי לסר ידי שחלך. זה הכיסא של אליהו, וזה יכול לתת אישה עשרה גביסה, אני סיברתי אישה עשרה, אני מצא עשרה סיסי, אליהו אמר לך, אברי סיבי שיכול לפניך. כשקראנו פרשת על אברהם, עשה ברית מילה בגיל 99, ואני החלטתי, זהו, אני אעשה. תגיד שלום. נו, איך אתה מרגיש יותר טוב? בסדר. מה, איך מרגישים אחרי? אפילו יותר טוב. אין לי קודם. כן? הרגשת משהו? כשעשו ניתוח, לא הרגשתי שום דבר. עוד פעם נולדתי. כל מה שקורה לעם ישראל, מאברהם אבינו עד ימינו אנו, זה הכל תלוי בברית מילה. ורואים דבר פלא, כאשר יצאו ממצרים, לא היה שייך לצאת ממצרים בלי ברית מילה. כאשר נכנסו לארץ ישראל, לא היה שייך להיכנס לארץ ישראל בלי ברית מילה, בזמן יהושע בן נון.
והנה 3,300 שנה לאחר מכן, שוב פעם אנחנו נמצאים במצב שיש מיליונים של יהודים בלי ברית מילה. רק בארץ לבד יש יוצאי חבר העמים 200,000, ברוסיה עצמה יש כמה מיליונים של יהודים שצריכים ברית מילה, ככה שאנחנו רק בתחילת הדרך. בדרך ארוכה היא ורבה. ארגון ברית יוסף יצחק משגר את מועליו לכל פינה בעולם כדי לקיים את מצוות המילה. גם לערי ההימלאיה הם הגיעו, אל זוג ישראלים שהביא תינוק לעולם והתעקש להזיק מועל ליום השמיני. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אנה אדוני הצליחנה. ברוך אתה אדוני, קוראת הברית. אמן. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לאבי ולאמו, ויקרא שמו בישראל. תומא יעקב. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. אין יום שאין בריתות, ברוך השם. ורק השבוע, לדוגמה, עשינו בשש מדינות שונות, כשבתוך המדינות עצמם, זה יכול להיות בכל מדינה 7-8 מקומות שונים שעליהם נוסעים. למחרת הברית, המואל והאב עולים שעה בערי ההימלאיה עד ביתם של זוג הישראלים על מנת להחליף את התחבושת לתינוק. מה לא עושה בשביל ברית, זה יותר. ומשם שעה חזרה בגשם שוטף, ומשם 14 שעות חזרה בג'יפ עד ניו דלי, שוויץ, וחזרה לישראל. גיורת במוסקבה לימדה בפרשת לך לך את התלמידים על אברהם אבינו איך הוא מל. כשהיא סיימה ללמד, אז התלמידים אמרו לה, מורה, אבל גם לנו אין ברית מילה. התקשרו אלינו, ועוד באותו שבוע כל הכיתה הזאת הייתה אחרי הברית מילה. כמה חבר'ה היו שם? 30 ומשהו. באילו גילאים? זה היה בסביבות 9-11. ילד בן 10 מעיר דונייץ, תראו שהוא נס משיבת? הוא לומד בבית הספר יהודי בעיר דונייץ. אברהם אבינו. או מי, שם שנכנס לבריס, כן כנס לתור, לבוא פה ולמעשים דוי. היינו ולהביסינו, קיים הסיילת הזה לאור ומולים, מי קוראים שמו בישראל, שמואל בן ארקדים. שחרית מנחה וארגית, וקבלו אליכם, אוי מלכות שם. השם, השם אלוקינו, השם, השם אחד.
שמואל הנחמני נסע לעשות את הברית באיים הקנרים, שזה נמצא מערבית למרוקו, כאלף קילומטר, באי לגומרה, שזוג ישראלים נמצא שם, והזמין אותנו לעשות את הברית לתינוק שנולד להם במזל טוב. אין ספק, רגע היסטורי בלגומרה. היסטורי, היה ראשונה בלגומרה. המשפחה הזאת הגיעה לפני 11 שנה, 11 שנה אחורה, לאי, אהבת האי, אבא הוא צייר, האמא מסתכלת שם כמורה לאנגלית, וככה הם חיים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. שלך לפניך, עמוד על ימיני לסמכם. סיפרתי לישועתך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. אמן. ברוך אתה, אדוני, כורת הברית. אמן. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל? דניאל ויקטור. דניאל ויקטור, בן? בן שירלי. הרגשה טובה להגיע למקום שאתה יודע שמעולם לא היה שם, אני לא יודע אם היה שם, אם קיימו שם אי פעם איזושהי מצווה, ואם כבר קיימו, בטח לא קיימו להכניס יהודי בבריתו של אברהם אבינו במקום כזה. אני חושב שמאז שנברא העולם לא היה שם ברית מילה, זה ככה הייתה לי הרגשה מאוד מלבבת, משמחת. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל. עוד תלמד לתת, לתת, לגלות סודות בסתר, להתיר את צווח הקשר, כשהלב בך נצבט, מכל חיוך, מכל מבט, אתה נזהר, אתה יודע, וחוט ממך איש לא שומע. עושה בין הדקויות וממלא שעות פנויות. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, או תלמד לתת, לתת. אתה לומד עם השנים לבנות ביחד בניינים, לחיות עם כל השינויים, למה ברית מילה? למה? אני יהודי. אני יהודי. למה? למה עד עכשיו? עד גיל 65? לא, 64. ארבע. אבל באוקראינה, איפה אני מקודם גרים, שם זה אסור.
היום באמת יש תופעה שהגילים האלה, עד הכי מבוגר שמלנו היה בן 81, יש התעוררות עצומה של הגילים האלה לבוא לעשות ברית מילה. באילו גילאים מדובר? משמונה ימים ומעלה, אבל הגילאים שהיום יש התעוררות זה 70 ומעלה. סביבות ה-60 גם כן מגיעים למאותיהם. לראות יהודי בן 80 מגיע ואומר שלום, אני מבקש שתעשו לי ברית מילה. אני רוצה להיכנס בבריתו של אברהם אבינו, אני רוצה שיהיה לי קשר עם בורא עולם, אני רוצה ללחוץ את היד. אני רוצה להיות כמו כולם, להיות יהודי. אז זה מרגש להגשים חלום כזה. זה עשה לך משהו לאמונה שלך בקדוש ברוך הוא? על זה קשה לענות. על זה קשה לענות. למה? מפני שהיחס שלי לדעת הוא מורכב מאוד, הוא תוצאה של קיים ארוכים. אני לא חזרתי בתשובה. אני צם ביום כיפור, אני מניח תפילים. אולי להבהיר לכם משהו. היחס שלי לאלוהים הוא דו פרצופי. אני מוכן להגיד עוד משפט, הוא לא שלם, הוא לא שלם. אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו, ציוונו על המילה. אבל אצל הרב עמית לשעבר מפעילי שלום עכשיו והשומר הצעיר, היחס לשם היה שלם רק אחרי שניצל בנס ממוקש, בהיותו מפקד יחיד הציור במלחמת לבנון. תוך כדי נסיעה, משהו פתאום גורם לי להישקב מחוץ לג'יפ, תוך כדי נסיעה. והעיניים, ואני מסתכל מלפני הגלגל, והעיניים שלי נתפסות בגודל של מטבע של חצי שקל באיזה דבר ירקרק בתוך האדמה, ואני צועק לנהג עצור, והנהג מספיק לעצור מילימטר ממוקש של 15 קילו נגד טנקים, כאשר בגלגל השני הוא נעצר כשהוא דורך על אבן, עם הגלגל הוא דורך על אבן שמתחתיה מוקש נוסף של 15 קילו, זאת אומרת 30 קילו בשני הגלגלים. עכשיו שחזרתי לגדוד, אז ביקשתי מהקצין חבלה, שהיה דתי, ביקשתי ממנו איך אומרים הגומל. שמעתי שיש נס, צריך להגיד הגומל, אבל מה זה לא ידעתי. אז הוא אמר לי על ספר תורה, במניין, בבית כנסת, אמרתי לו בחייך איפה זה כתוב, פתח לי סידור, הראה לי איפה שזה כתוב, הלכתי מאחורי אחד הטנקים, היו שם 10 טנקים עדים, זה היה המניין, ואמרתי ברכת הגומל בכוונה גדולה. אני מאחל לך למפעל שלך הרבה שנים של הצלחות. אמן, אמן. אתה מרשה לי להיפרד ממך בנשיקה, ככה? כן. כן, השם מברך אותך. אתה יהודי יקר ומתוק. השם מברך אותך. אתה תלווה אותי? כן. אני אלך? כן. ואתה תהיה בריא בעזרת השם עד 120 שנה. תזכה בעזרת השם לאריכות ימים ושנים ובריאות איתנה. שהקדוש ברוך הוא יהיה איתך ובעזרך ועל המסירות נפש שעשית, שבעצם הסתכנת בשביל הברית מילה, תזכה בעזרת השם יתברך שהשם יציל אותך מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה. השם איתך, שיהיה בשורות טובות. השם יברך אותך. תודה רבה לך. כל טוב. כל טוב. גם שיהיה בשורות טובות. שמחתי מאוד מאוד. Thank you.
קיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני, משמח חתן וכלה. הגעתי מברית המועצות לפני 14 שנה. 10 שנים הייתי חילוני ולא ידעתי שום דבר על יהדות, עד שפתאום קרה לי שני תאונות דרכים. אחרי תאונת דרכים ראשונה כמעט לא התעוררתי, אבל זה גם השאיר לי איזה סימן בתוך הלב. וכשהיה לי תאונה דרכים השנייה, אז כבר התחלתי לחבר את שני הדברים ביחד. נסעתי בדרך לרופא, ואז כבר קרה לי תאונה יותר רצינית, שאני התהפכתי באוטו והייתי בוואדי 150 מטר למטה, וכשהתעוררתי כבר הייתי בבית חולים, כל הגוף שלי היה עם גבס, ושלושה חודשים שכבתי ככה בבית חולים. ואז היה לי הרבה זמן לחשוב, והתחלתי לחבר את התאונה הראשונה ותאונה השנייה, וזה בעצם נתן לי פתח להתעוררות. הדבר הראשון שאני יצאתי מבית חולים, אני עוד הייתי עם גבס, אבל התקשרתי לארגון ברית יוסף יצחק ואמרתי שאני רוצה לעשות ברית מילה. אמרו לי, מחר בבוקר אנחנו באים, לוקחים אותך מהבית. אני חשבתי שזה ייקח, יגידו לי, עוד שבוע, שבועיים. בדיוק מחר בשבע בבוקר אני יצאתי מהבית, כבר האוטו כבר עמד ליד הכניסה, ובאותו יום עשו לי ברית מילה. ומה זה שמחה היה לי באותו יום. ובדרך בחזרה אני נסעתי עם אחד מהעוזרים של הרב ירון עמית, רב נחמני, שהוא התחיל להסביר לי מה זה יהדות, מה זה הקדוש ברוך הוא, ואני באותו רגע אני לא ידעתי כלום. לא ידעתי אפילו שיש שלוש תפילות, לא ידעתי, הייתי ממש כמו תינוק שרק הנולד שמתחיל ללכת. אז אנחנו התחלנו ללמוד ביחד, והוא התחיל בעצם להדריך אותי את כל הדרך הראשונה, כל הצעדים הראשונים אני התחלתי לעשות ביחד איתו. ואחר כך אני החלטתי שאני, ראיתי שזה לא מספיק לי, אז החלטתי שאני רוצה, בשביל לזכות בחיים הרוחניים שלי, החלטתי שאני רוצה ללכת ללמוד בישיבה. וזה מה שאני עושה היום, אני לומד היום אברך בכולל, ואני גם מדריך אצל בחורים החדשים שמגיעים מרוסיה. עכשיו באותו הזדמנות שיש לי, אני רוצה להודות לארגון ברית יוסף יצחק בהנהלת רב ירון עמית והעוזר הנאמן שלו רב רן נחמני, שהם בעצם עזרו לי לא רק לעשות את הברית מילה, הם הלכו איתי לכל אורך הדרך, עזרו לי גם להיכנס לישיבה ועזרו לי בכל הדברים. זה ארגון ממש שעושה חסד, ואני מכיר את זה שלא רק מעצמי, עשיתי, מכיר מאות עשרות בריתות שהם עשו, ואני יודע שהם הולכים לכל אורך הדרך ועוזרים לאנשים. אני רוצה להגיד שזה באמת זה ארגון קדוש, ואני רוצה לברך אותם שיצליחו בכל דרך מה שהם ילכו, ואין להם ברכה והצלחה בכל מעשיהם. תודתנו נתונה בראש ובראשונה לבורא עולם הקדוש ברוך הוא, שבעזרתו התברך הגענו עדנו, ומבחינתנו זוהי רק ההתחלה, ואנו תפילה שהשם יתברך יזכנו להכניס בבריתו של אברהם אבינו עליו השלום תחת כנפי השכינה את כל מי שלא נימול בעם ישראל בכל מקום בעולם.